להלן שישה כללים שחשוב להכיר בעסקאות מכר. 1. לא לחתום על זיכרון דברים. רבים לא מודעים לכך, אולם חתימה זו מהווה התחייבות חוזית לכל דבר ועניין, ואף עלולה בהמשך לצמצם את כושר המיקור שלכם בעת החתימה על חוזה המכר. 2. יש לבדוק את זכויותיו של המוכר בנכס, האם מדובר בזכות קניינית, רישום בטאבו, או בזכות חוזית בלבד, רישום במינהל. 3. בדקו את מצב הנכס ברשויות השונות, על מנת לוודא שאין חריגות בנייה בנכס, לבדוק מהו הסטטוס התכנוני, היהודים של הנכס, ולוודא כי אין צווי הריסה והפקעה. 4. בדיקה של הנכס על ידי שמאי, אשר עורך בדיקה מקיפה של הנכס, בדיקה מול הרשויות השונות, ובסופו של דבר מבצע גם הערכה של שווי הנכס. 5. בדקו בדיקות מס מקיפות, שכן הדבר עלול להשפיע על כדאיות העסקה. לבדוק מה גובה מס הרכישה, מס השבח, היטל השבחה ככל שישנו, וכן לבצע תכנון מס נכון. 6. בדקו מה בדיוק כלול במחיר הדירה. האם כולל מע"מ, האם ישנם תשלומים נוספים שיש להוסיף בגין חנייה, רישומים שונים, האם הדירה כוללת את התכולה או חלקה וכדומה. לסיכום, עסקת מקרקעין הינה עסקה מורכבת וסבוכה. על כן חשוב לפנות לעורך דין אשר יתראה בפניכם על הבעיות הקשורות בנכס. ינהל משא ומתן מול הצד השני, יכניס לחוזה המכר מנגנוני הגנה מתאימים וידאג לרישום הנכס על שמכם, כך שבסופו של דבר תשלימו את העסקה על הצד הטוב ביותר.